בשעת חירום להישמע צפירת אזעקה עולה ויורדת, יש לחבוש מיד את המסכות, להיכנס לחדר אטום, אחר כך להשלים את אטימת החדר. חשוב להאזין לרדיו. ובאתי לשים את המסכה, לא הספקתי, עפתי. ראיתי אש למעלה ולשון הגדול, והשכנים צוחקים. יש לחזק את הזיגוג למניעת היפגעות מרסיסי זכוכית ולבצע אטימת הפתחים למניעת חדירה של חומרי לחימה כימיים. כיצד פועל גז העצבים? במקרה של פגיעה יופיעו סימני הרעלה הכוללים הזעה, דמעות, נזלת, טשטוש ראייה, בחילה, הקאה וקוצר נשימה. המזרק האוטומטי נועד לסתור את השפעות הרעל בכל עברי הגוף. רק שומעים אותו אנחנו נרגעים. למה לא עושים שום דבר להם? למה? צריך לעשות זה למי ששולח את הטילים.